טוב, זה בחזרה מלארנקה, לא מטהרן. כן, כן, צריך להדגיש. כן. טוב, אנחנו רוצים אז לדבר עכשיו על ההתיישבויות הישראליות בתפוצות. אמנם מבצעי השיבה והשבת הביתה. הישראלים הביתה החלו הבוקר, אבל עדיין למעלה מ-100,000 הישראלים תקועים מעבר לים. כשמדובר בישראלים אבל גם בארץ, גם בחול, אף פעם לא לבד, אנשים טובים באמצע הדרך, בכל דרך, לא משנה איפה. אז גוד מורנינג מישראל, לאילנית הראל תירוש, בעלת חברת נדל"ן באתונה, שבעצם מציעה לישראלים שתקועים בעיר להתארח בחינם, חינם אין כסף באחד הבניינים שבבעלותה, ונאמר קלימרה ליפה מור ישר, שנסע לחופשה בוורשה, נתקעה, החליטה לעבור ליוון, להתקרב יותר לישראל, והנה, הנה החיבור. תודה שאתן איתנו. תודה לך, אלי. אז יפה, נתחיל איתך, ספרי קצת מה עובר עלייך. את בתור לטיסות חילוץ או מתחילה לשלם ארנונה באתונה? האמת היא שאנחנו יום חמישי טסנו לסופש קצר לוורשה, פולין. הבנו מה קורה בארץ, מיד הבן זוג שלי החליט, הגענו עם וויז, אז מיד הוא החליט לקנות כרטיסי טיסה לאתונה. בעקבות זה שאנחנו יודעים שהמטוסים כאן, הגענו לאתונה, כתבתי בקבוצת וואטסאפ, שיתפתי בקבוצת וואטסאפ של לשכת המסחר ישראל-יוון, שאנחנו באתונה תקועים, מה קורה וכו', ומשום מקום פשוט קיבלתי שיחת טלפון מאילנית, שאמרה לי שלום, שמי אילנית, הכל בסדר, אנחנו פה, יש לכם דירה באתונה. אפילו לא חיכית שיפנו אלייך, הסתערת על מי שהיה צריך. תראי, טוב, אילנית, אני מנכ"לית ושותפה בחברת אומגה, חברה שהיא יזמית באמת באתונה, בונים בניינים, מפתחים וכדומה. ואיך שנסגרו השמיים, הבנו שהולך להיות אירוע לא פשוט, כמו שאנחנו יודעים, עד שהשמיים השתחררו והכל. ואתונה, המון ישראלים גם מגיעים אליה, בעצם האב. ויש מצוקה, עכשיו גם הקיץ באתונה מפוצצת, יש מחסור בחדרי מלון. אז אמרנו למה לא, יש לנו בניין דירות שהן בעצם סיימנו לשפץ אותו לחלוטין, דירות חדשות, מאובזרות ומחכות רק למסירה. אז אמרנו למה שלא נתגייס ונעזור לחברים. אז גם אחר כך, אחרי שקיבלתי, אני חברה בלשכת המסחר ישראל-יוון גם, כן, ראיתי את הפנייה. אז אלינו פוסט גם לפייסבוק שלנו וגם יפה, וככה אנחנו עוזרים ומסייעים בכמה שניתן, את יודעת, זה הנקודות המיוחדות שלנו כעם, ואיפה שאנחנו צריכים להתגייס, אז באהבה וברצון. לא, באמת, אתם יודעת, אני לא רוצה להגיד, לעשות השוואות על גרמנים או על צרפתים, אבל האינסטינקט שלנו פשוט, עוד פעם, לא לחכות אפילו שיפנו, להסתער על כל מי שאולי צריך משהו, חלב, סוכר חסר, אנחנו כבר מסתערות. אז יפה, ספרי באמת מה קורה שם, הישראלים בקשר, משתפים, בלחץ, במתח, במצב? כן, אז האמת היא שהבניין פה מתחיל להתמלא בישראלים. כל יום אילנית מודיעה לי על שכן חדש שמגיע. אנחנו מחליפים בינינו טלפונים. אנחנו פוגשים המון ישראלים בסיטואציות מאוד לא פשוטות. זוגות צעירים שתקועים כאן, והכסף עומד להיגמר. שוקלים מה לקנות, מה לאכול, מה לשתות. יש זוגות שהשאירו ילדים בבית, וממש בפחד מה הולך להיות. יש כאן עדיפות למי שקנה כרטיסים באל על או בחברות ישראליות אחרות, לעומת כמונו שבעצם אנחנו קצת תלושים, מאוד תלושים באוויר, כי לא קנינו מראש כרטיסים בחברה ישראלית. הסיטואציה, אני חושבת שמיום ליום אנחנו מרגישים את האנשים הרבה יותר לחוצים ברחוב. כן. המון ישראלים, יש גם הפגנות פרו-פלסטינאיות פה. שדי אנחנו מקבלים הודעות להתרחק מהם. גם בימים הללו? כן, כן, כן. בערבים אנחנו רואים כמויות של, כן, מחלקים פליירים, מזמינים להגיע להפגנות, כן, לא פשוט. כן, ימים מאתגרים. הטוב כל כך טוב והמאתגר הוא כל כך מאתגר, אין כל כך אמצע בעיתות משבר הזה. אילנית, אנחנו בעצם נעזור לך להמשיך לעזור. אם מישהו צריך עזרה, איך פונים אלייך, אליכם? אז אפשר לפנות דרך עמוד הפייסבוק שלנו, אומגה ישראל, או אתר האינטרנט אומגה ליבינג. שמחה, נסייע ונעזור בכמה שניתן. אם אפשר מילה קצרה לסנטימנט הזה שיפה דיברה עליו, היוונים מאוד בעדנו, בוא נגיד ככה.
הם חווים את הסיפור הזה והם לא אוהבים את זה. אני אספר דוגמה אישית, היה הכנס הכי גדול ביוון לנושא של נדל"ן, והיה פאנל ישראלי מאוד מרשים, כי הישראלים הם כוח משמעותי, ולצערי הרב התחלנו וה-Free Palestine קמו והתחילו, ואנחנו התחלנו להתווכח, וזה היה לא נעים, את יודעת, לא ישבנו בשקט, אלא הרמנו קול, אבל בסוף זה יסתיים באמת בצורה לא נעימה. אני מקווה שכל האירוע יסתיים בקרוב, ולחזור לנורמליות, כי החצים עם יוון הם נהדרים. באמת, גם העם היווני מלמטה, התמיכה והמילות חיזוק והטלפונים שאני מקבלת כל יום, הם מדהימים ומחממי לב. אז רק שנשמור על זה, ושכולם יחזרו מהר ובשלום. אמן, אמן, אמן. אילנית הראל תירוש, יפה מור ישר, תודה לשתיכן ששוחחתן איתנו הבוקר, באמת הרחבת לב ואדירה דווקא בעיתות המשבר. כן, אילנית פה לא מובן מאליו בכלל, ויאללה יפה, מחכים לכם בבית. תודה רבה, תודה. ביי, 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 שיהיה יום טוב.